פרק ד'. ויהי כאשר תמו כל הגוי לעבור את הירדן, ויאמר אדוני אל יהושע לאמור, קחו לכם מן העם 12 אנשים, איש אחד, איש אחד משבט, וצבו אותם לאמור, שאו לכם מזה מתוך הירדן, ממצב רגלי הכהנים, הכין 12 אבנים, והעברתם אותם עמכם, והנחתם אותם במלון אשר תלינו בו הלילה. ויקרא יהושע אל 12 איש, אשר הכין מבני ישראל, איש אחד, איש אחד משבט. ויאמר להם יהושע, עברו לפני ארון אדוני אלוהיכם אל תוך הירדן, והרימו לכם איש אבן אחת על שכמו, למספר שבטי בני ישראל. למען תהיה זאת אות בקרבכם, כי ישאלון ביניכם מחר לאמור, מה האבנים האלה לכם? ואמרתם להם, אשר נכרתו ממי הירדן מפני ארון ברית אדוני בעוברו בירדן, נכרתו מהירדן, והיו האבנים האלה לזיכרון לבני ישראל עד עולם. ויעשו כן בני ישראל כאשר ציווה יהושע, ויישאו 12 אבנים מתוך הירדן כאשר דיבר אדוני אל יהושע למספר שבטי בני ישראל, ויעבירום עמם אל המלון וימניחום שם. 12 אבנים הקים יהושע בתוך הירדן תחת מצב רגלי הכהנים נושאי ארון הברית, ויהיו שם עד היום הזה. והכהנים נושאי הארון עומדים בתוך הירדן עד תום כל הדבר אשר ציווה אדוני את יהושע לדבר אל העם, ככל אשר ציווה משה את יהושע, וימהרו העם ויעבורו. ויהי כאשר תם כל העם לעבור, ויעבור ארון אדוני והכהנים לפני העם, ויעברו בני ראובן ובני גד וחצי שבט המנשה חמושים לפני בני ישראל, כאשר דיבר עליהם משה. כ40,000 חלוצי הצבא עברו לפני אדוני למלחמה אל ערבות יריחו. ביום ההוא גידל אדוני את יהושע בעיני כל ישראל, ויראו אותו כאשר יראו את משה כל ימי חייו. ויאמר אדוני אל יהושע לאמור, צווה את הכהנים נושאי ארון העדות, ויעלו מן הירדן. ויצב יהושע את הכהנים לאמור, עלו מן הירדן. ויהי כעלות הכהנים נושאי ארון ברית אדוני מתוך הירדן, נתקו כפות רגלי הכהנים אל החרבה, וישובו מהירדן למקומם. וילכו כתמול שלשום על כל גדותיו. והעם עלו מן הירדן בעשור לחודש הראשון, ויחנו בגלגל בקצה מזרח יריחו. ואת 12 האבנים האלה אשר לקחו מן הירדן הקים יהושע בגלגל. ויאמר אל בני ישראל לאמור, אשר ישאלון ביניכם מחר את אבותם לאמור, מה האבנים האלה? והודעתם את בניכם לאמור, ביבשה עבר ישראל את הירדן הזה, אשר הוביש אדוני אלוהיכם את מי הירדן מפניכם עד עובריכם, כאשר עשה אדוני אלוהיכם לים סוף, אשר הוביש מפנינו עד עוברנו. למען דעת כל עמי הארץ את יד אדוני, כי חזקה היא, למען ירתם את אדוני אלוהיכם כל הימים.